היי, כשאנחנו מתבוננים בטבע, אנחנו רואים שהוא פועל בצורה מסודרת. אם אנחנו הולכים ואנחנו זורים זרע של עץ תפוחים ומשקים אותו, אנחנו מקבלים תפוחים ולא אגסים. אם אנחנו מתבוננים בפלנטות, אנחנו רואים שהן נעות בצורה מסודרת שניתן לצפות אותה מראש. עונות השנה מתחלפות בצורה מסודרת. האדם גדל בגיל, הוא לא קטן בגיל. יש בטבע סדר, יש בטבע אינטליגנציה, אפשר לומר אינסופית. מספיק לראות איזה סרט טוב בנשיונל גיאוגרפי כדי לראות את כל המגוון הזה והצבעים והסימטריה והיופי והאינטליגנציה וההרמוניה שקיימת בטבע, כל עוד בני אדם לא מפרים חוקי טבע ופועלים בצורה שפוגעת בטבע, הטבע פועל בצורה לגמרי הרמונית. בכל המסורות העתיקות דובר על כך שבבסיס של כל הפעילות בטבע יש איזשהו שדה אינסופי של אנרגיה, שדה אינסופי של אינטליגנציה, וקראו לזה בשמות שונים. אז בסין העתיקה קראו לזה דאו, ההודים קראו לזה ברמן, אפלטון קרא לזה אידיאת הטוב, בקבלה קוראים לזה אינסוף, כל מיני ביטויים שונים שמתארים בעצם איזושהי רמה של אינסוף אנרגיה ואינסוף אינטליגנציה, שקיימת בכל נקודה. גם בפיזיקה הקוונטית יש תיאוריות על שדה מאוחד, שמאחד את כל הכוחות בטבע. עכשיו, כל אחד מאיתנו הוא חלק מהטבע. נכון? אז זאת אומרת, אם אנחנו אומרים, אוקיי, בטבע יש אינטליגנציה אינסופית, אנרגיה אינסופית, אז זה לא משהו שהוא נפרד מאיתנו, אנחנו חלק מהטבע. לכן סביר להניח שאותה אינטליגנציה אינסופית נמצאת גם בתוכנו. אבל איך היא נמצאת בתוכנו? היא לא נמצאת במתחים והלחצים, היא לא נמצאת באטרף, היא נמצאת באיזשהו מקום שקט ורגוע שנמצא בתוכנו. אדם שהוא מתוח ולחוץ לא יכול לבטא אינטליגנציה בצורה מלאה. כדי לחוות את האינטליגנציה האינסופית הזאת שקיימת בתוכנו, אנחנו פשוט צריכים לקחת את תשומת הלב שלנו פנימה. אנחנו צריכים לתרגל מדיטציה, לקחת את תשומת הלב פנימה, לעבור מעבר לרעשים, לעבור מעבר למתחים, לעבור מעבר לכל הדברים האלה שמפריעים לאותה אינטליגנציה אינסופית להתבטא בחיים שלנו. ואז שאנחנו עוברים מעבר לכל הבלגן הזה, אנחנו חווים מצב של תודעה טרנסדנטלית. מה פירוש המילה טרנסדנטלית? מעבר. אנחנו עוברים מעבר לכל הרעשים, מעבר לכל המתחים, ואז אנחנו בעצם חווים בתוכנו את אותה אינטליגנציה אינסופית שקיימת בטבע. ברגע שאנחנו חווים אותה יותר ויותר, כל החיים שלנו משתנים. זה כמו להשקוט את השורש כשאנחנו רוצים לראות שהעלים יראו יותר טוב והפירות יהיו יותר בשלים. אנחנו הולכים למקור, והמקור הזה נמצא עמוק בתוכנו. אז שוב, הדרך לכך היא דרך של מדיטציה. שחייבת להיות פשוטה, טבעית וחסרת מאמץ.